אהלן, שלום חברים. רציתי לספר לכם על איזה קטע שאני מתבונן עכשיו, על התהליך שעשיתי. אתם יודעים, אני כבר הרבה זמן עם אמנית, כמה שנים, יותר מ-4. אז כשאני מסתכל רטרואקטיבי על מה השתנה. דרך אגב, אני ממליץ, מזכיר לכם, לרשום, כי עכשיו לוקח לי, ממש קשה לי לזכר איזה בן אדם הייתי, הייתי בן אדם אחר. קשה לי לזכר בזה עכשיו. אחד מהדברים, הנתינה. לא משוויץ, כאילו, אסור, אבל רק שתבינו שבאמת אמנית, אני זוכר את המאבק שהיה לי בפעמים הראשונות שרציתי לתת משהו, לא לאו דווקא, כן, בכלל, כן, אתם מבינים אותי, לתת משהו, נתינה, לא לתת פיזי אפילו, לתת. צדקה זה לפעמים לשתוק, זה צדקה גם. אתם דרך אגב יודעים, אני היה לי קשה לי, כי אני, החינוך שלי הוא ברית המועצות, ומאוד קשוח. חינוך קשוח, מאנשים קשוחים. היו לי, ברוך השם, במשפחה אנשים קשוחים מאוד. אני גם יצאתי קשוח קצת. אז החינוך היה שם לא לתת צדקה. זה היה ממש האידיאולוגיה של ברית המועצות. צדקה, אם אתה נותן צדקה, אתה משפיל את הבן אדם, אתה מעודד אותו להיות פרזיט, לך תעבוד. מכירים את זה, נכון? אז זה ברית המועצות. ממש מידת סדום, זה מה שהיה בסדום, אתם יודעים? בסדום היה אסור לתת צדקה. מי שהיה נותן צדקה, היו מכסחים אותו. אז ממש. והפכתי ל... וזה אחרי כל השנים בישיבה ותשובה וצדקות ותרומות. לא הולמדתי. לא חונכתי לזה, תכלס. רגע, אני אשים, כי יש פה וייז, מדבר איתי משהו. הנה, פתחתי כבר שמאלה. טוב, אתם מבינים? אז אני זוכר את המאבקים הראשונים שהיו לי, פתאום היה לי חשק לתת משהו. לא משנה מה, כן, כסף, פטריות, סתם לתת מעצמי, לתת מילה טובה, לשתוק, אני אומר, לפעמים זה גם לתת, לשתוק. ואני זוכר את המאבקים במחשבה שהיו לי. כאילו, תמיד חיפשתי איזה, השם ירחם אליי, חיפשתי איזה תירוץ. למה אני נותן? אמרתי, לא צריך תירוץ, אתה רוצה, לנכון, יש לך בלב רצון לתת. למה לא תיתן? אני זוכר את הדו-שיח הזה עם עצמי. למה שלא תיתן? כאילו, בן אדם צריך את זה. לא יודע. צ'יק צ'אק, זה סיכמתי, עשיתי סיכום בשביל עצמי, אם בא לי לתת, אני נותן. וברוך השם, זכיתי לתת. טוב. אני אומר, ברוך השם, זכיתי לתת. התהפכתי מקצה לקצה, חברים, שתבינו. לא הייתי בן אדם של נתינה, הייתי בן אדם, לא רוצה לספר. הייתי בן אדם של לקיחה, לא של נתינה. עכשיו אני נותן, ברוך השם, זכיתי. בזכות אמנית, אפילו חמור כזה כמוני, היא הצליחה לתקן. אז מה לדבר עליכם? אתם באמת, אני נפגש אתכם, אני מתפלא שאני בכלל יש לי זכות לדבר אתכם. אתם אנשים טובים. אמנית מושכת מגנט, אנשים טובים. אנשים שרוצים להיות עוד יותר טובים, שזה הגדרה, טוב ואמיתי, אמיתי עם עצמו. עשה את עצמו יותר טוב. הקדוש ברוך הוא נותן, הוא לא לוקח כלום, הוא לא חסר לו. לתת זה מידה אלוהית, זה מידה טובה. זה מה שאנחנו משתדלים לפתח את התכונה הזאת בנפש. אז זהו, רציתי להגיד אין סוף גם, זה לא רק נתינה או צדקה, גם ניבול פה. אני לא מדבר כמו דיברתי פעם. חבר'ה, אתם יודעים, ניבול פה זה מידה גרועה. תיקנתי את זה, ברוך השם, בזכות אמנית. דברים כאלו,
מוסריים, כאילו זה לא, לא בריאות ולא השגות, אולי השגות כן, אבל זה חיים יומיומיים, זה מסע ומתן באמונה ודברים כאלו, אמנית תרמה לי את זה, אמנית תקנה אותי, והיא תתקן גם אתכם, בעזרת השם.